ולריה מורק, בקבוצות של שטרום, בקבוצות של שטרום, כפיים ולריה. אני רוצה להזמין את ביבוי מיקסר, מורה הברקדנס שלנו, אלוף הארץ, אין ספור פעמים, אני הפסקתי לספור, להגיד לכם את האמת. חבר'ה, מחיאות כפיים, מחיאות כפיים, הם עשו את זה כל כך יפה. סבטלנה רבר, המורה לבלט קלאסי. סבטלנה? תודה רבה לך, סבטלנה. וואו, תמשיכי. עכשיו אני בטוחה שהילדים התפוצצו. המורה אהובה על כל הילדים הקטנים, קריסטינה ראוצ'נבוב. אותך אני באמת מכיר מלפני 12 שנים, אפילו יותר. חברים יקרים, ועכשיו, זה הזמן וזה הרגע, ואני מאוד מאוד ככה יודע ומקווה שאתם מוכנים למחיאות הכפיים, כי אני רוצה לשמוע כמה שיותר חזק את כל הקהל היקר שלנו. כי עכשיו, זה הזמן וזה הרגע, ואני מקבל להזמין אל הבמה את האישה שאחראית לכל מה שקורה כאן הערב, וכל מה שקרה כאן הערב, הכוריאוגרפית הראשית, מפיקה, האומנותית, מנהלת להקת בת ים, למחול, גברת גלינה ויגאל! כפיים! תמשיכו, תמשיכו חברים, מגיע לה! גלינה, יש לנו כאן קבוצה שתיים שלך מאשדוד, מאוד התרגשו והכינו לך זר מיוחד מאוד. וואו! חברים, מחיאות כפיים, מגיע לה, מגיע לה, איזו השכרה. בראבו. איזו, כן. תודה רבה לכם. עכשיו אני מתכבדת להזמין את הבן אדם שכולכם מכירים. בן אדם שבזכותו מכירים את ויזאבי בכל הארץ, בכל העולם, כמעט, בהרבה מאוד ארצות. ובזכותו בית הספר נראה בדיוק ככה. קבלו בבקשה את המנהל של ויזאבי, ויטלי ויגאל. ויטלי, יקירי, בוא אלינו, בבקשה. אתה כבר כאן. גבירותיי ורבותיי, אלה הם המורים והתלמידים. מחיאות כפיים לכל המורים שעומדים כאן עכשיו. מגיע להם. וכמובן, התודה הענקית והגדולה ביותר היא בשבילכם חברים, כי בזכותכם ההופעה כאן היום קורית, בזכותכם כל מה שראיתם היום קרה על הבמה, ואנחנו מודים לכם חברים, גבירותיי ורבותיי, מחיאות כפיים לעצמכם, תודה רבה! חברים יקרים, אני רוצה להגיד תודה לאנשים שהם הורים כמוכם, בהתרגשות רבה אנחנו שוב רוצים להודות לכל המורים, לכל התלמידים, לכל ההורים היקרים, לכם חברים, על כך שהערב הזה יתקיים, אנחנו מודים לכם, תודה רבה רבה. קבלו את רקדני בית הספר למחול ויזאבי, הרקדני.